היום אני רוצה להציג לכם את שגרת הטיפוח המלאה שלי. סדרה שמבוססת על שמן ארגן פעיל ורכיבים דרמטולוגיים מתקדמים. לשמירה על בריאות העור. השלב הראשון והחשוב ביותר בשגרה זה סרום ארגן. הסרום מכיל חומצה היאלורונית ללחות עמוקה ושימור מים בעור. סקואלן לחיזוק מחסום ההגנה הטבעי. שמן ארגן לשיפור אלסטיות והזנה. אלואה ורה להרגעה. ויטמין E. נוגד חמצון חזק. סרום מתאים לכל סוגי העור. בעיקר לעור יבש, עייף וחוסר גמישות. יש למרוח על עור נקי לפני הקרם. קרמיום ארגן, שמעניק לחות והגנה לאורך היום. מכיל שמן ארגן, שמן חוכובה, שמן שקדים, חימת שיר. חומצה היאלורונית, אלנטואין להרגעה. הקרם שומר על רמת לחות היציבה, מחזק את מחסום העור ומעניק מראה חיוני וזוהר. למרוח לאחר הסרום לכל בוקר. קרם לילה ארגן. בלילה מתרחשים תהליכי התחדשות משמעותיים ביותר של העור. קרם לילה עשיר יותר ומותאם לשלב הרגנרציה. מכיל שמן ארגן, סקואלן, חומצה היאלורונית, חימת שיה, תמצית אצות, תמצית אפונה, זה להרגעה ושיקום. במשך הלילה עור משקם את עצמו. וכאשר הוא מקבל הזנה נכונה, התוצאה היא עור חלק, גמיש ורענן יותר בבוקר. למרוח בערב לאחר הסרום. טיפוח העור לא פעולה חד פעמית. זהו תהליך יומיומי שמבוסס על סדר נכון. סרום להכתרת רכיבים פעילים, קרם יום להגנה ושמירה על הלחות, וקרם לילה לרגנרציה והתחדשות. כאשר השגרה פנויה נכון, העור מגיב בהתאם.